אנשים, כאן דוקטור צ'אן, והיום, היום אנחנו מדבר על אייס סטודיו. עכשיו, גילוי נאות, אייס נתנו חסות לוידאו הזה, אבל אין להם שום יכולת להשפיע עליי, לא על מה אני אומר, לא על מה אני עושה, הם לא מקבלים את הוידאו לפני שהוידאו משתחרר, וגם הם לא מבינים עברית, אז זה לא משנה. אז מה זה בעצם אייס סטודיו? אז ככה, זה אחד הדברים שהולך להעיף לכם את הראש מפה, עד הודעה חדשה. המקומות שאנחנו מגיעים אליהם בעזרת AI פשוט מרחיקות לכת, והטכנולוגיה הזאת והמוחות שעובדים על הטכנולוגיה הזאת מביאים לנו דברים שהיו לפני כמה שנים נשמעים אולי בדיוניים לחלוטין, אבל היום זה מציאותי וזה ממש, אבל ממש מפחיד. עכשיו, מפחיד בקטע טוב, לא בקטע רע, אבל כן, זה מפחיד לאן הטכנולוגיה הזאת מגיעה. עכשיו, A Studio היא חיה חדשה ומיוחדת וייחודית במינה. זה לא כמו ה-AI ווקל שאתם מכירים, שאתם כותבים לו ואז הוא מחכה את הווקל של זמר כזה או אחר, שגם ככה אתם לא יכולים לעשות שום דבר עם הרצועה הזאת, כי אז יש זכויות יוצרים וכל מיני דברים כאלה, וגם המון המון מה-AI שקיימים היום בחוץ שיכולים לייצר ווקל נשמעים לא כל כך טוב. אמנם הם נשמעים מאוד מרשים, אבל לא כל כך טוב, ואין לנו גם כל כך הרבה שליטה עליהם. אז פה אייס הביאו משהו אחר לגמרי. אייס סטודיו זה בעצם AI סינתסיס, הוא משתמש ב-AI ובסינתזה כדי לייצר לנו ווקלים. עכשיו, כל היופי בדבר הזה, שכל הווקלים שאנחנו מייצרים בתוך אייס, הם רויאלטי פרי, זאת אומרת אנחנו יכולים להשתמש בהם בכל מקום, בלי לבקש אישור, למעט 2-3 מודולים שם, ופשוט לשמור את כל התמלוגים אלינו, אני אדבר על זה עוד בהמשך הסרטון, אבל בקיצור, הטכנולוגיה שעומדת מאחורי אייס סטודיו היא פורצת דרך, אנחנו יכולים לעשות כל דבר מכל דבר, עד רמת הניואנסים הכי הכי קטנים בווקל שלנו, אם זה ויברטו, אם זה נשימות, אם זה הטיונינג, אם זה הסליידים ממילה למילה או מטון לטון או מעברה לעברה. בקיצור, יש לנו שם חופשיות מפה עד הודעה חדשה. עכשיו, למה טוב הטכנולוגיה הזאת? אחרי חודש אני מתעסק עם A Studio ולומד אותה לעומק. תקשיבו, יש לה מקום לכמעט כל דבר, אבל בייחוד ליוצרי מוזיקה אלקטרונית ו-EDM שיכולים לייצר ווקלים, זאת אומרת לייצר זמרים. זמרים שיהיו בשירים שלכם מבלי צורך לשלם לזמר נפרד או לעשות סשן עם זמר. כמובן, לפעמים, ואם לא עושים את זה בצורה טובה, אפשר לשמוע טיפה שזה AI, אבל לרוב אי אפשר כמעט להבדיל שזה ממש AI, כי זה הגיע לרמה כל כך מטורפת ופשוט וואו, אתם תכף אתם תראו ואתם תבינו על מה אני מדבר. והדבר השני שאפשר לעשות עם הדבר הזה, למשל אני יודע על השיר, הייתי מאוד מאוד שמח לעשות שירים באנגלית, אבל אני לא אוהב את המבטא הישראלי שיוצא לי כשאני שר. אז פה לדוגמה, אני יכול לכתוב שירים, להקליט גייד שירה שלי שר את השיר, ופשוט אחר כך להחליף אותי עם AI, ולהביא זמר או זמרת אם אני רוצה, שיכול לעשות דברים מטורפים, ואני שולט על כל ניואנס קטן בווקל, ויכול ליצור ממנו דברים שאני לא מסוגל לשיר, רק בעזרת ה-AI, וגם לפי מילים, ממש לכתוב לו את מה שאני רוצה שהוא ישיר. בקיצור, שאתם תראו את זה, זה יפוצץ לכם את המוח, ושאתם תנסו את זה בעצמכם, זה יפוצץ לכם עוד יותר את המוח. הדרך שבה A Studio עובדת זה באמצעות תוכנה נפרדת, שאתם מתקינים על המחשב, והיא מתקשרת עם השרתים שלהם, כדי לעשות את כל הרנדרינג בענן. זה קורה מאוד מאוד מהר, וזה גם משתפר עם הזמן, וככל שיהיה להם משתמשים ישראלים יותר, הם ישימו פה שרת בישראל. אבל אני יכול להגיד לכם שכבר עכשיו זה עניין של המתנה של כמה שניות בודדות. וגם אתם תראו את זה בסרטון, עד כמה מהר זה עובד. עכשיו, A Studio יכול לייצר זמרים באנגלית, סינית ויפנית. אבל, ממש ממש בקרוב יוצא מודל שהוא ישיר בספרדית, ובעתיד הקרוב A Studio יוכל לשיר גם בעברית, ואולי אני אהיה גם חלק מהדבר הזה. מי יודע? סוד, שמרו עליו, כן? אבל כרגע, לאנשים שרוצים לייצר שירים באנגלית, כמו כל יוצרי ה-EDM והמוזיקה האלקטרונית, זה פשוט קומבינציה מושלמת. עכשיו, בשביל להשתמש ב-A Studio, אתם צריכים מנוי ב-A Studio, שאני חייב להגיד לכם ולהיות כן איתכם, לעומת מה שאפשר לעשות עם הדבר הזה, המחיר ממש ממש לא יקר, וגם אני אנסה לעבוד בשבילכם שתקבלו גם הנחה, אז אם כן, אתם תראו בדיסקריפשן את הלינק, ואם יש הנחה, וחוץ מזה יש גם 14 ימי ניסיון שאתם יכולים להתעסק איתו ולראות אם זה מתאים לכם, אבל בכל מקרה אני יכול לדבר על זה עוד שעות, אבל בואו נעבור למחשב ונראה את A Studio. אוקיי, אז על המסך אתם יכולים כבר לראות את אייס סטודיו. אז כמו שאתם רואים, אייס נראה בדיוק כמו כל DAW, רק מה ששונה פה זה שהוא לא נותן לכם את כל הפונקציות ש-DAW יכולים לתת לכם, אבל הם עשו את זה במטרה כזאת שמפיקים ירגישו בנוח וירגישו בבית בזמן שהם עובדים עם אייס. אז אם נסתכל רגע על ה-GUI, אנחנו יכולים לראות שיש לנו את כל הפקדים שאנחנו יכולים לתפעל את התוכנה. אז כאן יש לנו את האקאונט שלנו, פה את ה-BPM, את המשקל שלנו, play, stop, record,
מטרונום, לופ, אוטופיל, ופה אנחנו רואים את התזמון, ופה כפתור האקספורט אודיו. אז אם נסתכל על החלק השמאלי, אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה רשימה ממש ממש יפה. אז אלה בעצם הזמרים שלנו. אנחנו יכולים להשתמש באחד, אנחנו יכולים להשתמש בכמה, ולייצר זמר שלנו. עכשיו, כל היופי ב-A-Studio, שעל כל זמר וזמר, על כל מודל ומודל, בעצם רשום לנו מה הלייסנס שלו. זאת אומרת, אם יש כאלה שאנחנו צריכים לבקש אישור, כי דגמו זמר אמיתי ואימנו את ה-AI כדי שהוא יישמע כמוהו, אז אולי אנחנו נצטרך לבקש אישור, אבל ברובם תראו שרשום license free, זאת אומרת שאנחנו יכולים להשתמש חופשי בכל מה שאנחנו מייצרים ללא צורך לקבל אישור. מה שאנחנו כן צריכים זה לרשום בקרדיטים שהזמר נוצר על ידי A-Studio, וזהו, כל הזכויות שלנו, אנחנו לא מתחלקים עם אף אחד ברויאלטיז שלנו. ואם נעלה טיפה למעלה, אנחנו רואים שיש לנו כל מיני פילטרים שאנחנו יכולים לפלטר את הזמרים, אנחנו יכולים לעשות מייל או פימייל, פופ, ג'יי פופ וכו וכו וכו. מצד ימין אנחנו רואים בעצם את כל הארנג'מנט שלנו, ופה יש לנו את הטרקים שלנו. עכשיו אם תסתכלו למעלה, יש לנו שלושה פקדים, יש לנו את הסינגר לייברי, שאם אני לוחץ על זה הוא נעלם, יש לנו פה בעצם את הטרקים שלנו, שכאן אנחנו יכולים בעצם למקסס, סוג של למקסס אותם, אין לי פה יכולת לשים פלאגים וכאלה, אבל מבחינת ווליום וכל מיני דברים, כדי שאני אוכל לעבוד בצורה נוחה, ויש לנו גם פה. פה זה יותר נוח כדי לראות איזה ערוץ אנחנו עושים, מה הצ'אנל שלו, ושאר פירות העונה, אוקיי? אז כמו שאתם רואים, כרגע הסיגנל נכנס באודיו טרק, ואתם יכולים לראות את המיטר קופץ, תוך כדי שאני מדבר, מה שאומר שאנחנו יכולים בעצם להקליט לפה ווקלים. תכף אנחנו נגיע לזה ואני אראה לכם בדיוק, אבל אם תשימו לב, יש לנו פה עוד טרק שנקרא סינגר טרק, שפה בעצם אנחנו שמים את הסינגרים שלנו, את הזמרים שלנו. פה יש לנו את הפלוס שכאן אנחנו יכולים לייצר או אודיו טרק או רקורד טרק או סינגר טרק. אוקיי, וככה אנחנו יכולים בעצם לייצר, או בעצם לעשות בלינק טרק, ואז אנחנו יכולים לבחור מה אנחנו רוצים לעשות. עכשיו, יש כמה וכמה אפשרויות בעצם לייצר, בואו נמחק את הערוץ הזה, כמה וכמה אפשרויות לייצר את הזמר. נניח ואתם לא יודעים לשיר ואתם לא רוצים להקליט את עצמכם, אז מה שאתם צריכים לעשות זה, קודם כל, לקחת זמר, אז בואו אנחנו ניקח מייל, זאת אומרת זכר, וניקח את דיוויד, נשים אותו כאן. עכשיו, אנחנו נלחץ פעמיים וניצור לנו איבנט, וכמו שאתם רואים למטה, נפתח לנו הפיאנו רול, וכל מיני דברים. אנחנו יכולים להרחיב את המסך הזה שיהיה לנו הרבה יותר קל, ו... אנחנו שומעים פסנתר. זה כדי לעזור לנו לכתוב את התפקיד שלנו. עכשיו אני אכתוב איזושהי מלודיה, סתם, ללא קשר, רק כדי להדגים לכם. אז אני נלחץ פעמיים פה, ואני ארחיב את זה לכאן. אני אעשה עוד אחד כאן, בואו נזיז אותו לכאן. עוד אחד כאן. בואו נעשה דבר כזה, את זה נוזיז לכאן, ואת זה לכאן, נעלה, נעלה, ונחזור לכאן, ונפתח אותו לכאן. כמו שאתם רואים על כל אחד כזה, יש לנו בעצם דה, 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 אוקיי? אם אני אתן כרגע פליי, זה מה שהזמר יעשה. אוקיי, בואו תשמעו. אני אלחץ פליי, כמובן שהוא יצטרך לעשות רנדר, הוא כאילו שולח את הפקודה לשרתים של A-Studio, ומחזיר לנו את זה. זה קורה ממש ממש מהר, וזה עם הזמן ישתפר עוד יותר ועוד יותר, אז כרגע זה נשמע רק ככה. אתם רואים, הוא עושה AI רנדרינג. אוקיי, אז אנחנו שומעים זמר שעושה דה דה דה, והוא שר לנו. עכשיו, כל היופי פה, זה שאנחנו יכולים להיכנס לכאן, ללחוץ פעמיים ולרשום. נגיד, סתם לדוגמה, I show you how. עכשיו, עם ה-how אני רוצה שהוא יחזור על כל התווים האלה, אז אני אלחץ על זה ויעשה את הקו הזה, קו אמצע, ועוד אחד, ועוד אחד, ופה אני ארשום to, וכאן אנחנו נרשום sing, מה שזה אומר. I show you how to sing. אוקיי, אני אראה לכם איך לשיר, ובואו ניתן פליי, הוא יעשה רנדר. I show you how to sing. אוקיי, ואני יכול פשוט גם לשנות את המלודיה. אז בואו נשנה את זה לכאן, את זה אפילו אפשר למחוק, ואת זה להאריך, ובואו נלך לכאן, בואו נמחק גם את זה, ובואו נשמע מה יצא לנו. Show you how to sing. זה פשוט מפחיד. תשימו לב איך ה-how והגלישה יורדת. I
show you how to sing. עוד יותר מטורף. עכשיו, לא רק זה, אנחנו יכולים לשלוט בכל ניואנס הכי קטן בשירה. אני יכול אפילו להעלות אותו באוקטבה, בואו נעלה אותו, שיפט פלוס, בדיוק כמו שעושים ב-DAW, ופליי. אוקיי, אז אושר פלצט. בואו נוריד אותו 2, וניתן פליי. I show you how to sing. מדהים. בואו נעלה אותו למקור שלו. עכשיו ניקח את זה שלב קדימה. אם אני רוצה למשל בסינג, sing. שיהיה ויברטו. אוקיי, שזה לא יהיה כזה רוקט. כמו שאתם רואים, אנחנו יכולים לראות את הצורה שבה הכל מתנהג. אז יש לי פה כלי שנקרא ויברטו, ואם אני רוצה, אני מתחיל להכיל ויברטו. עכשיו, לא רק זה, אחרי שהכלתי את הויברטו, אני יכול להחליט עד כמה חזק הוא יהיה, ואני יכול גם להחליט איך הוא נכנס, ואיך הוא נבנה, אפילו לשנות את הפייס שלו. פשוט מפחיד מה שקורה בדבר הזה. ואם אני אתן לכם פליי, זה יישמע ככה. How to sing. אימאלה. עכשיו, בואו נגזים ונעלה את הויברטו עוד יותר, נעשה אותו טיפה יותר חזק, ואת זה נזיז לכאן, ובואו ניתן לו להיכנס מהר ולהסתיים בצורה הרבה יותר טובה, ואת הפריקוונסי נעשה את זה עוד יותר מהיר, כמובן שזה לא מותאם ל-BPM, אבל עדיין, בואו נשמע. How to sing. אוקיי, מפחיד. בואו נוריד את הפריקוונסי, ניתן לו לעשות את זה בעדינות. How to sing. אימאלה. בואו נחזיר את זה למשהו יותר נורמלי, את זה אנחנו נפתח בצורה כזאת. אוקיי, אז ככה אנחנו בעצם יכולים להוסיף ויברטו. עכשיו, אם תשימו לב, בואו נחזור לכלי הזה. אם אנחנו נשמע מה הוא עושה, I show you how to sing. אוקיי, אני רוצה שפה בין זה לבין זה יהיה לי נשימה. אז אני יקצר בעצם את הנוט, ואני אלך למטה, תשימו לב, יש לי breath, ואז אני אלחץ פלוס, שימו לב איזה מפחיד זה. You, how to sing. אתם שמעתם את זה? זה פשוט מפחיד. You, how to sing. עכשיו אני יכול להיכנס לזמר עצמו, אוקיי? וכמו שאתם רואים, יש לי פה את הדבר הזה של דיוויד ככה וככה וככה, אז יש לי את הסטייל שלו ואת הטמבר שלו, אני יכול להוריד את הטמבר שלו, ואז דיוויד ישמע ככה. I show you how to sing. מדהים. ואז אני יכול לבטל גם את הקטע שלהם ולתת לו רק את הסטייל שהוא יהיה סטייל דיוויד. I show you how to sing. עכשיו אם אני רוצה שה-to sing ייכנס על ה-to, אני פשוט מכניס את זה לכאן. ושימו לב איך זה נשמע עכשיו. How to sing. To sing. פשוט מדהים. עכשיו לא רק זה, שימו לב, יש לי פה drag to, זה אומר שאני יכול לערבב סוגים של מודולים ביחד ולקבל סטייל חדש. אז בואו נראה שעם הסטיל אני רוצה פשוט לקבל יותר מהטמבר שלו, וגם קצת מהסטייל הזה של האורנג' פופ, ובואו נשמע איך זה נשמע. I show you how to sing. מפחיד. ואני יכול לעשות גם זמרת, ואני יכול לעשות כל מה שאני רוצה. יש פה כמובן מלא מלא כלים, ואת זה אני אראה לכם בדוגמה הבאה. עכשיו, הדוגמה הבאה זה בעצם איך אני יכול לייצר זמרים לפי הקול שלי. עכשיו, לא שהוא ייקח את הקול שלי ויגרום לי לשיר, אלא אני יקליט קטע שירה, ועל פי זה בעצם לייצר זמר. למה זה כל כך גאוני? כי אני לדוגמה לא נוח לי לשיר באנגלית בגלל שאני חושב שיש לי מבטא ישראלי וזה לא נשמע כל כך טוב, אז אני יכול לשיר באנגלית, אבל בגלל שאני לא מרגיש בנוח בגלל המבטא הישראלי שלי, אז אני לא עושה את זה. אבל עם דבר כזה אני יכול לשיר ולכתוב דברים ופשוט לייצר זמר שמבטא את המילים בצורה נכונה ויכול לעשות הרבה דברים אחרים. אז אם אני בעצם אמחק את הטרק הזה, אוקיי? ואני אלך לפיינדר שלי, אז יש לי פה ביט קטנצ'יק, אוקיי? ובואו ניקח את הטרק הבא, והוא הווקל שהקלטתי בתוך קיובייס. עכשיו אני אתן לכם לשמוע,
זה אני שר את השיר קריפין, אבל אני לא אוהב לשיר באנגלית בגלל המפתח. אולי אתם תאהבו, אני לא יודע. אולי זה קטע רק שלי. אבל זה נשמע ככה. בואו נלמיך טיפה, נעשה את זה מינוס חמש, ואת זה מינוס חמש גם, ובואו נשמע. Somebody said they saw you, the person you were kissing wasn't me, and I will never ask you, I just keep it to myself, I don't wanna know, if you play me, keep it on the low, cause my heart can't take it anymore. And if you creeping, please don't let it show. Oh baby, I don't wanna know. Ooh, ooh, ooh. Okay, אז אני שר את קריפין, אבל אני רוצה לייצר זמר אמיתי. אז אני אלחץ על האיבנט של השירה שלי ויעשה קונברט, ואז הוא יגיד לי כמה זמן יש לי להמתין עד שזה עולה לשרת. אז אתם רואים, 6 שניות זה ממש מהיר. אני רוצה כמובן שזה יהיה באנגלית, ו-apply the pitch of the acapella, זאת אומרת, הוא גם ידע באיזה pitch אני שר, או במילים אחרות באיזה סולם אני שר, והוא יכתוב גם את הנוט, שאני אוכל גם לתקן זיופים במרכאות, וגם לשנות את הדרך שאני בא שר, ואז אני עושה קונברט, ושימו לב, בום, יש לנו את המלודיה. יש לי פה זמר, אבל אני רוצה להחליף אותו, אז בואו ניקח את דיוויד, ונשים את דיוויד ראשון, את ליאן נמחוק, ועכשיו אני אשתיק את עצמי, אם לא אמרתי, אז המיוט הוא בדבר הזה. אוקיי, ובואו נשמע איך דיוויד שר, בואו ניתן לו שהוא יהיה כל כולו דיוויד. ואז אני אתן פליי, הוא כמובן יעשה רנדר. Somebody said they saw you. אוקיי, בואו נשמע איך נשמע הפזמון. If you play me, keep it on the low, cause my heart can't take it anymore, and if you're creeping, please don't let it go. Oh baby, I don't wanna know. פשוט וואו. עכשיו אני יכול להיכנס למטה ולשנות את כל מה שאני רוצה. בואו נשמע רגע מה הוא עושה פה. If you play me, keep it on the low, cause my heart can't take it anymore. Take it anymore, אני רוצה להכניס את זה שזה יהיה יותר ברור. בואו נשמע. Heart can't take it anymore. לא, זה היה לנו פישול. בואו ניקח אותו קדימה ואת זה נביא לכאן. ככה הוא בעצם יסיים את העברה עם נשימה. Heart can't take it anymore, and if you're creeping, please don't let it go. פה הוא רשם ג'ו, ובשיר זה בעצם please don't let it show. אז אנחנו יכולים בקלות להיכנס ולרשום לו show, ואז שימו לב, הוא פשוט יגיד show. Please don't let it show. Please don't let it show. אבל פה אני רוצה שהוא יעלה אחד על השני, כדי שזה יישמע הרבה יותר טבעי. Please don't let it show. Oh baby. עכשיו יש לי פה את ה-oh baby. אני רוצה לשנות את הצורה שבה הפיץ' בעצם הולך. אז אני רוצה שזה יהיה ככה, ולא ירקוד לי. בואו ניישר את זה, ובואו נשמע איך זה נשמע עכשיו. Oh. Oh maybe I don't show. Oh maybe. הוא אומר oh maybe, למרות שזה לא oh maybe. בואו נחזור ונעשה oh למחוק, ואז הבייבי יופיע כאן, ובואו נשמע. Oh baby I don't. מעולה, אבל אני רוצה שה-oh baby ייכנס אחד על השני בצורה כזאתי, ו... Oh baby, I don't wanna know. עכשיו ב- I don't wanna know, אני רוצה שיהיה ויברטו, כי אני לא עשיתי בשיר, אז אנחנו נלך לכאן ונפתח ויברטו, ונגדיל את הויברטו שלנו, נרים את זה לכאן, את האמפליטיוד לכאן, את הפריקוונסי אנחנו ניתן לו טיפה יותר,
I don't wanna know. יותר מדי מהיר, אז בואו נוריד לו את הפריקוונסי למטה, שזה יהיה טבעי ועדין. Baby, I don't wanna know. מדהים. עכשיו, כל היופי זה שאני בעצם יכול להחליף את דיוויד בזמר אחר. בואו נראה את הפופ הזה, איך הוא נשמע. את דיוויד אנחנו נמחק. כמובן שאנחנו יכולים להרבב ביניהם. בואו ניתן לו 73% וניתן לו לרנדר. Just keep it to myself, I don't wanna know. If you play me, keep it on the low. Cause my heart can't take it anymore. בקיצור, דבר מפחיד ביותר, ואז אנחנו יכולים ללכת לאקספורט, והוא עושה AI Analyze, ופשוט לעשות אקספורט. אבל רק כדי להראות לכם עד כמה הטכנולוגיה הזאת מפחידה, כמובן שאנחנו נעשה פרק מיוחד איך אני יכול לייצר ליד ווקל ממש שלם, שישמע גם ממש טוב, כי פה רק הדגמתי לכם ולא עשיתי יותר מדי, אבל ככה זה נשמע כשאני שר רגיל. I just keep it to myself, I don't wanna know. If you play me. אוקיי, וזה ה-AI שעכשיו החזרתי אותו לקיובייס ועשיתי לו טיפה פרוסס, רק להוסיף לו טיפה ריבר וטיפה גבוהים כדי שזה יישמע כמו משהו נורמלי, וזה נשמע ככה. I just keep it to myself, I don't wanna know. If you play me, keep it on the low. Cause my heart can't take it anymore. פשוט מפחיד. זה לא צריך להדאיג זמרים, אבל צריך להיות רגע משמח למפיקים שרוצים לייצר מוזיקה לעולם בלי הגבלה. כמו שראיתם, זה היה A Studio. תודו שאף לכם המוח, נכון? זה פשוט מפחיד לאן האנושות מגיעה. עכשיו, אני לא חושב שזה יחליף זמרים, אבל אני חושב שזה ייתן כלי מאוד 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 טוב לאנשים שרוצים להפיק לבד, בלי תלות בזמר מסוים, או אנשים שלא גרים בארצות הברית, או באיפה שהיה יכול לייצר את השפה, ורוצה למקם את המוזיקה שלו בינלאומית, באנגלית, ביפנית, בסינית, ואוטוטו בספרדית, ובעזרת השם גם בעברית. אז כן, היום מפיק, לדוגמה, יכול לשבת בישראל, לכתוב לעצמו שיר, וממש לקבל זמר שהוא יוכל להפיק סביבו ולעשות הכל ולשחרר את זה. פעם, תאמינו לי, אנשים היו חולמים שיהיה להם את הכלים שיש לנו היום. אז, כמו תמיד, כל הלינקים בדיסקריפשן, אם יש לכם שאלות, תכתבו לי בתגובות למטה. וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצים על כפתור סאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור סאבסקרייב ולפעמון לידו שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!